הורים, הש, הש, שוש, שוש. הורים, מורים והתלמידים. התכנסנו כאן היום לסיום מחזור נ"ד, מחזור נוד. הש, הש. אני אפריד אותך. הש, הש, שוש, שוש. איציק, תכניס את זה לתיק. תכניס את זה לתיק. לקטע אומנותי הזמנתי לכאן, נרקומן לשעבר. הש, הש, שוש, שוש. הנרקומן הוא גם בוגר בית ספרנו ילדים, והוא יספר לנו על בעיית הסמים, מה עבר עליו, כיצד הוא נגמל, אך לפני הכל, דבר השרת. מי שמצא עצמו מפתחות עם צ'ופצ'יק כזה חלחל בקצה שכתוב על זה שרת, בבקשה שיחזיר, זה שלי. אז מי שמצא שיחזיר. אם מישהו חושב שהוא מצחיק מישהו אחר וגנב את הצרור הזה כאיזשהו דחקה על חשבוני, שידע שאני בעקבותיו כך מאחרי דרכי אליו ושאני כבר תוך חבל על הזמן. שחמה בעבור, אני לא רציתי לחיים את האווירה, בכל זאת, הנה מסיבת הסיום שלכם, אבל יש כמה דברים שאני לא מוכן לעבור על סדר היום איתם. אני לא רוצה לגזול מזמנו של פרוספר, שידבר על בעיית הסמים, כאן בעיה קשה, אבל יש בעיה קשה יותר. יש לנו ברזייה, שאני אחראי לתקינותה. הברזייה המשושית, כפי שאתם נוהגים לכנות אותה, למרות שאני בדקתי וזה מתומן, אבל תחזור בהשתיות. בקיצור, יש כאן איזשהו קונדסון, שמי שיודע על מי אני מדבר, הוא יודע על מי אני מדבר, שהוא מתנקל לברזייה באופן שוטף. הוא חושב שהוא מצחיק וזה, הוא שם קיסם או זרד או מקל ענף בזה של הברזייה, ואז יש שני זרמים ככה, ואתה לא יודע במה לבחור, זה מאוד מתסכל הקטע הזה, אבל אני חושב שזה פינו בארץ וככה מפתיע אותך. בקיצור, השם יקום דמו. ובכן, אנחנו ממשיכים הלאה. יש לנו כאן את פרוספר. איציק, תכניס את זה לתיק! תכניס את זה לתיק! אוקיי. יש לנו כאן את פרוספר, אז בואו נקבל אותו במחיאות כפיים שעות. בבקשה, פרוספר! סליחה חביבי. סליחה. אם אפשר בלי הסידה ובכל זה או... כן. ערב שלום. אני פרוספר ואני רוצה לספר לכם את הסיפור שלי. זה סיפור על סקס, סמים ומזרחים. הכל התחיל בהתחלה. התאספנו כל החבר'ה במקלט, אני, ניסו, יעקב, אחי מאיר, וגם יעקב אחי מאיר. ניס, איזה שם, זה מה זה? חבל. חבל. אני בא בטוב. אתה בא קרוב? אני לא באתי אליו, אל תדליק אותי. בסדר, על הטלפון כמו זה. אני אסגור לכם בלוטות התריס. אני אוהב את זה מאוברר, אבל אתה יודע על הטלפון. חבל. אני לא התכוונתי. חבל. שיהיה שמח. הש. קיצור, התאספנו במקלט, התחלנו להריץ קטעים, דחקות, צחוקים, טאקי. פתאום חבר שלי ניסו מוציא חומר, מתחיל לגלגל. ניסו. ילדים בלי הערות ביניים, בבקשה. איפשהו בשורה. חבל. חבל. איך מילה אחת אומרת כל כך הרבה?
אני לא התכוונתי. אני אחתוך את הפטמות עם קאטר, קאץ. יש לך, אתה לא... קאץ. ילדים, הוא לא מתכוון למה שהוא אני אומר. מאוד מתכוון למה שאני אומר. רגע, נו, מה עשיתי לך? אתה עושה צחוק מהעניין של הסמים? להפך, אני בעד העניין של הסמים. חבל. רגע, אל תדליק אותי. לא התכוונתי, התלבשתי רגיל. בוא. תיזהר. שיהיה שמח. מה הקשר? אבל אני לא יודע. אבל, אפשר גם אנפופיה לזה. אבל. אני בא בטוב. בסדר, סליחה, בבקשה, נתיח. קיצר, ניסו להפעיל עליי לחץ חברתי. אמרו לי, פוסטר כך. פוסטר זה כיף. פוסטר זה מתקתק. פוסטר זה מגניב. פוסטר זה שיגעון. פוסטר זה על הכיפק. פוסטר זה להיט. פוסטר זה מטריף. פוסטר זה מטמטם. פוסטר זה מספיק. אני חושב זה... קצת! עדיין. חבל! אני פשוט... חבל! אני בא בטוב. אני ראיתי מאיפה באת. תפסיק להגיד את זה כזה. תיזהר. אני נעלם אותך, ילד. די. שיהיה שמח. תיזהר. אתה לא בא לי טוב. מה זה? יש שם ילד עם בולבול בחוץ. תכניס את זה לצאת! איזה מין בית ספר זה, תגיד לי? ממלכתי דתי. מאותו רגע שנגעתי בסמים המצב שלי התחיל להידרדר. נכנסתי למבוך סתום. הייתי מסתובב ברחובות כמו חתולה, הייתי יושן על ספסלים, הייתי שותה משידרים, נגמרו לי הוורידים בידיים, התחלתי להזריק בגבר. אפשר קצת מים בבקשה? אפשר קצת מים? הכל אפשרי, אם רק רוצים. הוא לא מכיר את זה, יש לנו שלט כזה בבית ספר. בכיתה של הליקויי למידה. זה נותן להם מוטיבציה, יורדת מתעקשת, זה יהיה תלוי. רק להמחיש לכם את המצב שהייתי בו. מכירים שקית זבל? מכירים את המיץ שמתאסף בפינה של השקית זבל? אני ממש... תענו לאיש, מה יש לך? תענו לאיש. אתה מפריע לי. לא, אני יודע. אתה מפריע לי. אתה לא הקשבת, עכשיו אני עוזר לך, שהם לא ענו לך. הם לא צריכים לענות. לא, אתה כפוי טובה בעניין הזה. אני מנסה לעזור. הם לא צריכים לענות, אתה לא מבין? לא, זה לא יפה, המשך בה על הכיפה. אבל הם לא צריכים לענות. אתם רואים מה קרה? הוא נפגע ממכם והוא מוציא את זה עליי. שימו לב למועדון. הם לא צריכים לענות, אתה לא מבין? הם לא צריכים לענות. תראו, אני אדבר איתם, אני מבין שנפגעת. שחבב, אני עומד פה ואני בוש. בא בן אדם, כתב סיפור. אתם לא יודעים, אולי הוא מת בסוף, אתם לא ממש מקשיבים לו. הם לא צריכים לענות, אתה לא מבין? הם לא צריכים לענות. אני לא הפרעתי לך, תענה לי. עומד פה אדם שעבר תופת בחיים שלו, תופת. ואתם יורקים לו בפנים. בואו, תענו לאיש הם לא צריכים לענות, אתה לא מבין? למה אתה נובניק? למה? תשאל אותם אבל הם לא צריכים לענות. עכשיו אני מסתכל. טוב, תסתום את הפה, טוב? סתום את הפה, אני אשאל. סתום את הפה רק. טוב, צייה. מכירים שקית זבל? מכירים את המיץ שמתאסף בפינה של השקית? אני ממש... מה זה מרד? מה עובר עליכם? מה דיברנו עכשיו? אין גרים צבעוניים. אתם רוצים קשוח, אני יכול גם קשוח, זה לא בעבר. לא מרד. הם לא צריכים לענות, אתה לא מבין? לא צריכים לענות? זה שאלה מוטורית, לא עונים על זה. עוף אחורה, עוף. לכל סוף טוב יש סוף. וגם אני נגמלתי. איך נגמלתי? תענו לאיש! לא צריכים לענות! מוטורי! ובכן, איך נגמלתי? יום אחד התעוררתי בבוקר, שוש. חבר'ה, אני יודע את החומר. ובכן, איך נגמלתי? יום אחד התעוררתי בבוקר, נעמדתי מול הראי, הסתכלתי ואמרתי לעצמי, זה לא הפוסטר שאני מכיר. אז ראיתי בעצם שאני עומד מול החלון. הסתכלת מישהו, אין לו את האקוסטיקה של הפנים, אבל בכל זאת אמרתי לעצמי, פוסטר, די עם הסמים. פוסטר, enough with the drugs. פוסטר, geschmeinten center לחסוך.
וככה נגמלתי. מוטורי! לסיום אני רוצה להגיד איזה דיאלוג לקהל. לכל אלה שקרובים עכשיו לסם, במיוחד אתה פה, תקשיב, תקשיב. תלמדו ממני. אני סבלתי שנים על גבי. אני כל הילדות שלי התנהגתי כמו ילד. אני לא עשיתי צבא. למה לא עשית צבא? לא התעוררתי. בקיצור, אני רק רציתי לדפוק קצת את הראש, ודפקתי את אחות של ניסו. תודה רבה לך.